Recon's up. UAV entering the AO. The old guy. Hello, Lola Van. Yeah, it's a question. Mid band. Can you shout this for me? Copy. Hostile mic. Yeah, nice. Hello. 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 Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Oh, puro sa merda rin. Rolling stun. Baga. Everyone is in safe zone. Yeah, need Oki. Oof. Namang shy kasi sa rin. Yeah, nasa. Move a spotted. Friendly UAV over here. Enemy UAV overhead. Tango removed. Enemy contact. Opa. Let's go. אתה יודע את זה? אני אמינו גם חבר, כן? יש, הוא אנשים. אני מנסה לצלוח בנו. נכון. אה, כיוון ההוא. יש לי... היי. חברה שם? לרדת או לא? לא, לא. אוי, לא, לא, לא. רון, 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 הם יכולים לצלוח לך. החבר'ה מה... אה, אלה ששם? כן, צלפו בי קודם. אני פתחתי דלת. אני עובד אל שיין. אני בא אליו. יותר מאחד? ראיתי רק אחד. מי? מי נפגע? לא נפגע, אדם. אמית, אמית. עכשיו עושים פה משימה. יש פה מלא דברים, רימונים, מגנים, מה שאתם לא רוצים. יש פה גם אפוד. AR over here. Marking armor. כן, אנחנו לא מפחדים לצאת? לא, לא, רוצו. יש פה את המשימה הזאת. Marking waypoint court. איפה? אפשר לעשות. בתוך. אה, אוקיי. איך אנחנו מבחינת... אנחנו בסדר דווקא. אמרתם שהוא רפגע מישהו? לא יגיד לי. לא, לא היה שם פגיעה. לא היה לי כאילו אה, הוא הזמין מישהו. לא, הם בדיוק כשהם הלכו משם, הם הזמינו. נו, שזיינו אותם. אני חושב שפשוט מחק במקום. כן. לא, בינתיים אנחנו נצטרך לבוא לפה, כאילו, לא? יואו, תוריד אותי, תעלו לגג. בא אליך. איפה? הוא על הגג, תלף אדם, תוריד אותו עכשיו. אני לא באמת רואה אותו. וואי, יש לנו עוד אחד. כן. יואו, זה ככה. הם יצטרכו לבוא, תקשיבו, הם יצטרכו לבוא עם הזון, כאילו, בואו נחיל שלהם פשוט. תשארו מגנים למטה. עולה אליכם? לא, אני יכול לחלק לך. ככה. כאן אנחנו כבר 200 דאונים. איפה הוא? אוקיי, ראיתי.
לא, יש לי אחד בקורס, אתה לך בקורס? Make for target location. אין לו מגן, לחלפים מגן. טוב, כמה תעוזה יש לו להישאר לעמוד שם. כמה אנחנו יורים עליו. הגז, הגז ידחוף אותו החוצה. הם ברוכים בשבילה. עד למגן שם. אבל לא... מרפו כמו קוקסינים. כן, זה מה יקרה. אה, ברור. על הגג, על הגג של ה... קונטקט, פרונט! אין שלי. יאללה, טוב, אנחנו... אני בלי תחמושת על שנייה. יש, יש, בדאון. לא בטוח שהוא מת. עוד אחד בדאון. טורג את דאון. עכשיו היה לנו את הקלאסטר. איפה השלישי עכשיו? כל הקקה הזה. הוא צריך לעלות אליהם. הנה, הוא מימים. וואי וואי, חייבים להוריד אותו. עוד אחד מימים. יו, אני עובד. טוב, זה לא יום. בוא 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 בוא, תעלו, תעלו. תקשיבו, אני תחמושת. אין לי שום... כל טייפל? אתה לא צריך? אני יכול לתת לך קצת. אתה צריך מגן? אתה צריך מגן? סלוצים. מגן שייק. אני צריך אלה. טוב, נתת לך את כל מיני איפה. צריכו, צריכו, צריכו. איפה? מעלינו? אז נלכו לשם. יש מלך, יש מלך, בואו נזן את המלך. יש פה מלך. הוא מסתה בנו. Hostile operator. פה. פאק. יש עוד אחד יפי. הוא בכי יפי את ידו. יש עוד אחד יפי. Enemy unit overhead. Safe zone far. Look. Enemy sure. I mean, bonnie bonnie over there. You got that over there. No, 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 no. Safe zone. Ah. Ah, fuck. Shit, I'll have to get in the car. I don't know. בחנות, יש לי 4 ספרים להגיד לכם. Enemy UAV overhead! בסוף שלא ספרים לנו. מי פה לצלם? יש פה מגן בסוף. Parking Arbor! אוקיי, אוקיי. ואת נראה עמיק איזה מטפס לי הרגעים. יש פה עוד מגן. מרקינג ארמר. זה רק מגן. תסתכלו בלם פלט. יו, תסתכלו את הזום. לקחתם את המגן למטה? יש שם אנשים רגעים. נצח את המגן למטה. איזה גג? השתימנתי, הרחוק, אבל הייתי נשאר עם זה וכן אני אוהב. טוב, מה הנקודה? Enemy UAV overhead! וואי וואי, הם במקום מושלם שם על הגג. כן, כן, הם התמחנו קצת. אנחנו צריכים להגיע אולי לזה, אפשר להתחיל מפה. בוא נתקדם לשם. טוב, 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 יש שם אנשים. יורים עליהם! לא, תראה אצלי. אני סיכוי. היי, שי, שי.
smoke chain out.